ירוק מסביב לעולם. צהריים טובים איתי מרקסון. צהריים מצוינים מיכל כספי, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר, חם. חם. אנחנו אוהבים להגיד שחם, אז חם. למרות שהיום אין שום דבר בפינה על התחממות גלובלית, למי ששאל והעביר תחנה, תחזרו מהר, אין התחממות גלובלית היום. אז יש ניו יורק היום. יש קצת ניו יורק היום, כן, אנחנו רוצים לדבר לרגע על אומץ. מושל מדינת ניו יורק, אנדרו קוומו, שהשם שלו עלה כאן בפינה הזו במסגרת מחאה מאוד גדולה שבה הוא שמו השתרבב גם כמי שמקדם תוכנית להפקת נפט מן האדמה, נפט וגז מהאדמה, באמצעות תהליך שקוראים לו פראקינג, תהליך שהוא מאוד שנוי במחלוקת מבחינה סביבתית. יש הרבה מאוד התנגדות ברחבי Don't Frack My Mother, היה השיר עם יוקו אונו ועוד כל מיני כוכבים ששרו את השיר הזה נגד הפעילות במדינת ניו יורק. אז אותו מושל היום דווקא בצד החיובי של הדברים. אנדרו קוומו, המושל של ניו יורק כאמור, העביר לאחרונה חוק שיהפוך את ניו יורק למדינה השמינית בארצות הברית שאוסרת סחר בסנפירי קריש. תאמיני או לא, שזה מוצר צריכה שאומנם נחשב למעדן קולינרי ממדרגה ראשונה, אבל הוא אכזרי במיוחד, מיד נסביר גם למה. לא רק בגלל שכשצדים את הקריש אז חותכים את זנבו ומעיפים אותו בחזרה לטבוע במים. תביני. סנפיר, לא תזנב. את הסנפיר לוקחים, נכון, את הסנפיר, לא את הזנב, חותכים לו את הסנפיר ואת הקריש כולו, את כל מאות הקילוגרמים שלו משליחים חי בחזרה למים. עם הכאבים, עם הדם, עם הכל. כאבים, דם, הוא לא ישרוד. את יודעת, זה לא לקחת לו עבר די חשוב בסך הכל. זה כמו לקרות לנו אונה מהמוח. משהו כזה, זה די נורא. זה תהליך אנושי מאוד ואח מאוד נורא. וזה מזעזע לא רק משום התהליך הנוראי הזה, אלא גם בגלל שהסחר בזנבות מהווה, בזנבות, בסנפירי קריש, מהווה גורם מרכזי בהחדה של טורפי העל בים. בהצהרה של המושל קוומו, הוא סיפר שלפי הערכות בלבד יותר מ-70 מיליון מיליון קרישים מומתים ברחבי העולם מדי שנה, וזה בשל החיפוש שלנו אחרי משהו טעים לאכול, וזה די נורא. גם המחיר שתדעי של סנפירי קריש יכול להגיע ל-$100 לפאונד, כלומר בסביבות היותר מ-80 שקלים לקילו, שזה לא זול, כן, זה לא בשר זול, וזה די מזעזע. אז זה מעלה בפנינו שוב את היכולת של מחוקק עם די אמביציה לייצר שינוי שיכול להשפיע אולי גם על מקומות נוספים בעולם, כשהוא אסר בעצם החל מ-1 ביולי 2014, יש להם שנה של הערכות לפני שהחוק נכנס לתוקף, ואז לא תוכלו להשיג ברחבי מדינת ניו יורק סנפירי קריש למאכל, וכנראה שטוב שכך. שילמדו ממנו גם מושלים במדינות אחרות. בדיוק, וזו הנקודה, כי גם אנחנו, ישראל הקטנה בפינה של העולם, יכולנו לייצר שינוי שמשפיע בסופו של דבר על מקומות אחרים. היינו יכולים להיות נניח חלוצים בכל מה שנוגע לסחר בפרוות, כמו שאת יודעת, אבל היינו יכולים, ואנחנו עדיין לא, כי תהליך החקיקה של החוק נגד סחר בפרוות עודנו תקוע בשל סיבות שונות ומשונות. דיברנו עם ג'יינה לוי, מקימת הקואליציה הבינלאומית נגד פרוות, היא סיפרה לנו איפה בדיוק הדברים האלה עומדים היום. אחרי שבכנסת ה-18 לצערנו הרב לא הצלחנו להעביר את זה בגלל הווטו אז של החרדים, עשינו חוק חדש נגד איסור מכירה, שאין איזה שום סעיף של ייבוא או סעיפים אחרים, והחוק קיבל אישור שבעצם באוקטובר, רק אחרי הפגרה, הוא הולך לעבור את הוועדות הראשונות שלו. רק צריך להזכיר שהחוק הזה קיבל תמיכה אדירה של 40 חברי כנסת מכל הסיעות. אז 40 חברי כנסת תומכים בחוק נגד סחר בפרוות בישראל. החוק הזה נדחה לאחרי פגרת הקיץ של הכנסת. כמעט כל הסיעות, לבד מסיעה חרדית אחת שלא תמכה. מעניין שבשביל לחייב אותנו ולעלות לנו מחירים, לא צריך לחכות עד אחרי פגרת הקיץ. זה בוודאי, ככה זה עובד. הפגרה היא אווירת אחרי החגים של המחוקקים שלנו. את יודעת, כל מה שאפשר לשים בצד ולדחות, דוחים עד אחרי החגים, עד אחרי הפגרה, וזה הופך את זה לנורא קל, וכמובן שדברים גם מאבדים מהתהודה הציבורית והתקשורתית שלהם, שזה כלי בפני עצמו. אגב, בענייני הפרוות, בינתיים סיפרה לנו ג'יינה לוי בעיריית ווסט הוליווד, שזו בירת אופנה בחוף המערבי של ארצות הברית. אז שם אימצו את נוסח החוק הישראלי והעבירו אותו, ושם לא תוכלי למצוא פרווה בחנויות. איך אומרים? עקפו אותנו בסיבוב, אבל טוב ששם, ואולי גם יום אחד אצלנו נזכיר. בוא נגיד ככה, פה אין תחרות, פה העיקר שיעשו את זה. העיקר שיעשו, זה נכון. נזכיר גם את החוק למניעת יבוא של כבד שומני לישראל, שגם הוא תקוע לאחר שהוחזר לוועדת השרים לחקיקה אחרי שעבר בקריאה טרומית, תאמיני או לא, בעמותת אנונימוס למען בעלי חיים. מסבירים לנו שלמרות הדחייה, יש בכל זאת מקום לקצת אופטימיות. מדובר בחוק שיש לו רוב לטענתם גם בממשלה, גם בכנסת, אז אפשר לצפות לאחרי הפגרה.
שאולי דברים יתחילו להשתנות. אלא אם כן נצטרך להעלות מחירים של אלכוהול, סיגריות. בשביל זה מכנסים דיונים מיוחדים. את יודעת, כשזה נוגע לכיס של כולנו. אגב, והעברת התקציב אתמול. אבל בגלל שאנחנו בכל זאת אוהבים לדבר על דברים גם שמחים בפינה הזו, ולא רק דיכאון טוטלי שבסופו של דבר פוגע בכולנו, אז נביא את הפן החיובי הבא. קבלי את הסיפור של הדולפינה סמפל, שמופיע באתר ההפינגטון פוסט. מדובר בדולפינה שניצודה על ידי דייגים ונמכרה באופן בלתי חוקי לאקווריום בדרום קוריאה. שם היא הופיעה במשך כמה שנים לא טובות, בפני קהל שמשלם כמובן כסף כדי לראות אותה עושה מיני פעלולים, והיא הוחזקה שם בתנאים לא טובים במיוחד. אז מה קרה? שחררו אותה. לא בדיוק. אפילו יותר טוב. השינוי בחיה של סמפל, אפילו יותר טוב. כן, מה? כל השינוי הזה התחיל בעצם כשהתחילה איזושהי מחאה שם נגד תנאי ההחזקה של הדולפינים, וריצ'רד ריק אוברי, הוא מומחה לדולפינים, נשלח על ידי המכון לרווחת בעלי החיים בקוריאה לבחון את האקווריום שבו הדולפינה הזו ועוד חלק מחבריה חיים. אז אוברי, שאגב היה בעבר, שימי לב, האיש שאילף את חמשת הדולפינים ש גילמו את פליפר בסדרת הטלוויזיה המצליחה בשנות ה-60, זוכרת? כן. אז את השידורים החוזרים אנחנו זוכרים. אז לא, איתי, אני הייתי בשנות ה-80 כבר בגיל ה-60, ה-60. בשנות ה-80 את כבר היית אחרי השכחה. סליחה, אני מדבר גם על עצמי, זה בסדר. אז לאחר שהוא הצליח בעזרת כל, אז הוא ניגש למכון שבו הם הוחזקו, למקום שבו הם הוחזקו, בדק את התנאים, גילה שהתנאים שם באמת מחפירים, וביחד עם גורמים מקומיים הצליח לקדם שינוי, והחליטו לקדם את שחרורם של הדולפינים האלה. זה ככה הוא סיפר כשהעבירו אותם לחוות איקלום ראשונה. So here's a sea pen, temporary, it was a fish farm originally, now it's a sea pen, and it will be towed into a location where the dolphins came from, where their original home range is and their family. הוא מספר על בריכות האיקלום, אגב זה נשמע ככה כי הוא מצלם את עצמו בסמארטפון. בריכות האיקלום שהיו בעבר חוות דגים, היום אלה חוות לאיקלום, אלה יגררו לתוך השטח או סמוך לשטח שממנו באו או פה נמצאו הדולפינים האלה, ושם גם המשפחות שלהם, כך הוא אומר בשאיפה. את כל זה הוא אומר כחודש לפני שהחווה הזו נשלחה בעצם ללב האוקיינוס. אז אחרי שהיא נשלחה ללב האוקיינוס, ותקופה לא ארוכה אחר כך, סמפל לא יכלה יותר להישאר שם, והיא חמקה דרך הרשת, וברחה לה אל מרחבי הטבע. והסיפור הזה נגמר אפילו ביותר טוב, כשגילו אנשים שעוקבים אחרי דולפינים באוקיינוס השקט, גילו שהיא הצטרפה 100 קילומטרים הרחק מהמקום שבו היא ברחה, ללהקה שלה. המקורית, היא חזרה הביתה. ממש לסי שובי הביתה בגרסה המסנופרת, ותודה למאורי הירש שהפנתה אותנו לסיפור המקסים. מה, אתה מכיר אותה? כולנו מכירים אותה. איזה מוזר. טוב, איתן, אני מניחה שהיא תהיה פה מתישהו במהלך השבוע לעשות גם את הפינה שלה. מאיפה אתה יודע כל כך הרבה דברים עליה? בת שבע, לחשה לי עכשיו. טוב, איתי מרקסון, תודה רבה. תודה לך, היה כיף. יאללה, ביי.